שלום לכולם, ברוכים ובאים לערוץ היוטיוב שלי, It's fucking aliens bro. והיום אני מביא לכם רעיון עם בן אדם מאוד מיוחד, אחד מהחוקרי החייזרים הכי מפורסמים במדינת ישראל, הכי ותיקים, הכי מפורסמים, בחור בשם דן יעקבי, פסל ממושב קדימה. יש לו סיפורים באמת יוצאי דופן שהוא עבר משנות ה-60, יש לו גם סיפור חטיפה משלו, והדבר אולי שהכי מעניין בו זה שיש לו ממצאים פיזיים שהוא מצא במעגלי נחיתה של אב"מים, אחד מהמקרים הנדירים ביותר בעולם. רוב האנשים שמספרים סיפורים כאלה, אין להם מה להראות אחר כך. במקרה שלו יש. האבן הזו היא דוגמה לכך, והיא נבדקה במעבדה במכון ויצמן, והתשובות שהגיעו הן ממש מדהימות. אז תהנו מהפרק, ונתראה בהמשך. דן יעקבי, תודה רבה שאתה מארח אותנו בבית היפה שלך במושב קדימה. ברוכים הבאים. הפסלים שלך ממש נפלאים, מאוד יפים. תודה, תודה, תודה. אז בוא תספר לי ולקהל, תציג את עצמך. לצופים? כן. מה אתה רוצה לשמוע בדיוק? תספר על עצמך קצת, איפה נולדת, איפה גדלת. אני יליד 48, נולדתי בישראל, גדלתי בשכונת צהלה, אבי בחיל אוויר, ממייסדי יחידת הצילום של חיל אוויר, וגדלתי בבית של צילום, ואחר כך עברתי לקיבוץ שפיים, ומשם הגעתי לצה"ל. בצה"ל כל מיני תפקידים, לא ניכנס לזה. אוקיי. והמשכתי ללימודים, לימודי אומנות, ובזה אני מתעסק למעשה מאז ועד היום, משנות ה-70 ועד היום. היה לי בית יציקה לפסלים, יצקתי עבור מיטב אומני ישראל, היה לי בית ספר לאומנות, לימדתי שמה, ועכשיו אני היום בקדימה, מתעסק קצת באומנות, מתעסק במוזיקה, כותב, מלחין, מנגן, וחי את החיים ונהנה מכל רגע. ואתה נשוי, יש לך ילדים, נכדים? נשוי, 3 ילדים, 9 נכדים, כל מה שצריך בחיים, לא צריך יותר מזה. יופי, נהדר. ויש לך תחביב מאוד מעניין, שלשמו התכנסנו, לשיחה הזאת. תזכיר לי בבקשה. חייזרים? חייזרים. חוצנים? קוצנים. אב"מים? מה שתגיד. אוקיי. איך התחיל כל ההתנסות שלך, או ההתעניינות שלך בנושא הזה? מתי זה התחיל? באיזה גיל? אני רוצה קצת לחזור אחורה. כן. ל-1968. 68. הייתי בסרט שקד. פואד, מפקד היחידה, מתקשר אליי, מפקד הכוחות המיושרנים בסיני, האלוף צ'יץ', כן? רוצה להצטרף למערב של סרט שקד. רוצה לראות איך זה הולך. אז אמרתי לו, אוקיי, צ'יץ' לידי, הוא אלוף, ואני... מי המפקד בשטח עם אירוע? הוא אומר, שאלה טובה, אם יש אירוע, האלוף נשמע לפקודתך. שבנו במערב, היה לנו כלי שנקרא אז דגן, שזה שילוב של מכונות ירייה עם הפעלה חשמלית, ויריית לילה והזנה, כל מיני ציודים בשביל לראות, וזה עומד על קומטקר, לקומטקר יש צריח, מסתובב, בן אדם אחד יושב שם, ואחרי על הפעלה של כל הציוד. הייתי שוכבים מהצד. צ'יץ' ישב במושב של המפקד, במושב ליד הנהג. הגיע תורי, עליתי למעלה, כל שעה מתחלף איש צוות. הגיע תורי, עליתי למעלה. איך שאני מצמיד את העיניים שלי לעינית, אני שומע קולות מוזרים. אני לא אשרוק את זה עכשיו פה. וראיתי משהו יורד שם, עוד לא ידעתי מה זה בכלל. לא ידעתי מה זה, אני מסתכל. ואז קרה לי תופעה של, היום אני יודע איך לקרוא לה, פריז.
נכנסים לקיפאון, רואים מה קורה, שומעים מה קורה, לא יכולים להזיז את הקטנה שבאצבעות. ונכנסתי למצב שפריז, ואני רואה כלי במרחק לא ידוע, כי לא ידעתי מה גדול לכלי, אבל משאר באולי 30 מטר. ויש שם כל מיני פעילות ורחשים, ואני במראה, ולא יכול לעשות כלום. כעבור בערך 50 דקות, הדבר הזה המריא, ב-68, ונעלם. ואז פצ'יץ' אומר פתאום, ככה עושים הרב בסיירת שקד. אנשים כולם ישנים, המפקד, אתה בא אליי ב-8 בבוקר, תתייצב אצלי באוהל. איך נראה הכלי? איזה חפץ כיפתי. כמו איזה כיפה שטוחה, שוליים למטה לגמרי שטוחים, מרחף באוויר, ראיתי כל מיני פעילות, לא יכולתי לזהות מה זה. מה ידענו בשנות ה-60 על זה? זו הייתה פעם ראשונה שראית משהו כזה? מה ידענו בשנות ה-60? ממיקי מאוסים, מסרטים של וולט דיסני. היה לנו אינטרנט לקרוא על הדברים האלה. זו היה החשיפה הראשונה. זו פעם ראשונה שבעצם... פעם ראשונה. ואז אני מגיע לצ'יץ' בבוקר, ואני נכנס לאוהל, אני לא יודע אם אני נכנס למשפט, או לשיחה. מה חשבת שאתה רואה? הבנת בכלל מה אתה רואה? לא ידעתי מה זה. אוקיי. ואז אני נכנס אליו, הוא אומר, יעקב יישב. עם כל חיתוך הדיבור שלו, אני יושב כולי, לא יודע מה לעשות. הוא אומר, אתה ראית את זה? אמרתי, גם אתה ראית את זה? התחילה שיחה מאוד מעניינת, של יותר משעה, ביני לבין מפקד הכוחות הראשונים בסוניאן. ואז שאלתי אותו במהלך השיחה, מה זה הדבר הזה? הוא אומר, זה לא מפה. מה זאת אומרת לא מפה? זה של הרוסים, של האמריקאים? מה זה הדבר הזה? המצרים? לא, זה משם. מה זה הדבר הזה משם? אתה רוצה להגיד לי שאני ראיתי צלחת מעופפת? הוא אומר, כנראה שכן. מה הם עושים פה? אתה שואל אותי. אני שואל אותך, מה הם עושים פה? דיברנו יותר משעה, החלפנו חוויות, ונקשרה ידידות עמוקה בינינו. עד יום מותו. וואו. אבל אז אני שואל אותו, אתה הולך לתת דוח. שום דבר, אף מילה. תחשוב רגע מה יגידו אם מפקד הכוחות הראשונים בסיני, האלוף פצ'יץ', יגיד שראה צלחת מעופפת. מה יקרה לקריירה שלו? זהו. אוקיי, אז זה היה המפגש הראשון שלך? זה היה החוויה הראשונה. אוקיי. שהייתה, אני הייתי כולי כפו ככה, לא יכול לזוז. ובזמן שאתה כפו אתה מצליח לחשוב ולראות? לחשוב, לראות ולשמוע, אבל אין שום שליטה על השירים. אוקיי. פריז. אוקיי. ולא ידעתי מה זה, באמת לא ידעתי מה זה. ואוקיי, ואחרי השיחה עם צ'יץ' הוא אומר לך, זה צלחת מעופפת, זה לא מפה? הוא אומר, כן, הוא אמר, זה צלחת מעופפת, זה לא מפה, ואז התחלתי קצת לקרוא מה שאני יכול למצוא. איך זה השפיע עליך מבחינה רגשית, נפשית? התרגשתי, אבל אתה יודע, מלחמת התשה בהישרדות, ואחר כך... זה לא גורם לך, לא גרם לך לשינוי תפיסת העולם, איך שאתה רואה את החיים, זה בכל זאת, זה משהו... אני אדם ריאלי, אמרתי, הם לא באו אליי, הם לא באו לאף אחד מהצוות. אבל עצם זה שהם בכלל קיימים, וראית את זה. אבל הם קיימים, זה היה מטורף, אבל אני אמרתי לעצמי, מה, אנחנו לבד ביקום? אין מצב שכזה. זאת אומרת, אנחנו חלק מקהילה ענקית של חייזרים בכל היקום. זה לא הפתיע אותי. לא הפתיע אותך, אוקיי. לא הפתיע אותי. אוקיי. קיבלתי את זה בצורה רציונלית. אוקיי. וזה היה ב-68. אוקיי. זה כתוב בספר של היחידה. יש את זה בספר של היחידה.
איזה ספר? יש ספר של סרט שקד, שנכתב. והאירוע הזה מצוין שם? ואני כתבתי שם 3 פרקים, כן. אוקיי. אני... חוויות. אקרא. אני יכול להראות לך את זה. אני אשמח. וזה היה פעם ראשונה. אוקיי. זה התחיל לפני, ב-1993, אוקיי? לפני 32 שנה. אני הגעתי לצומת קדימה עם הרכב שלי, חזרתי מטיפול, אבל זה לא חשוב. וראיתי חברה טובה שלי עומדת בצומת, מחכה לאוטובוס, אמרתי, כנסי, קח אותך הביתה. בן כמה היית? הייתי בין 50 ושנות ה-50 המוקדמות. אוקיי. עלתה, התחלתי לנסוע לכיוון ביתה, בקדימה, ואז היא אומרת לי, אתה יודע שביום שבת היה אצל ציפורת, חברה משותפת, הייתה נחיתה של הבאמים. ציפורת גרה בשכנות שלי פה, 3 בתים מכאן. אמרתי, את בטוחה? כן? טוב, עכשיו נוסעים לציפורת, מה זה? אני רוצה לשמוע. נסענו לציפורת, והיא אומרת, הנה, עמדתי כאן במטבח, 6 בבוקר, קמתי להכין את הכלבים, ואז אני עומדת ליד הכיור, שזה ליד החלון, ורואה בחוץ הבם, ולידו איזה חייזר. אז מה עשית? הלכתי לקומקום, ללחוץ על הצ'ופצ'יק, וכשאני חוזרת הוא לא היה. איפה זה היה? שם במרחק שזה 60 מטר. הלכת לראות? לא. שלשום נחת הבם בחצר שלך ואת לא הלכת לראות? אני לא רוצה להגיד עוד מילים. עכשיו הולכים לשם. הלכנו לשם ורואים עיגול נחיתה של בקוטר בערך 12 מטר. עוד לא הכרתי בכלל מה הדבר הזה. והתחלתי לבדוק את זה. זאת אומרת, זה הפעם הראשונה שבכלל נחשפת... זה הפעם הראשונה. זה היה במרץ 93. אוקיי. מרץ 93. אגב, מעניין שב-93 הייתה ההתנסות הראשונה שלי. אוקיי. פעם ראשונה שאני ראיתי הבאמים, היה בשנת 93. אתה חושב שיש קשר בין זה? אני לא יודע, אין לי מושג. אבל בסדר, עזוב את הסיפור שלי, בוא תמשיך. לא, אז אני מתמצא קצת במדעים, אני לא אכנס לזה. והתחלתי לבדוק את השטח. קודם כל לקחתי דגימות קרקע, בדקתי, מבפנים ומבחוץ לעיגול, כן? וראיתי שאין שום מיקרואורגניזמים, כולם מתים בתוך הקרקע עצמה. אוקיי. בחוץ, פעילות מלאה של מיקרואורגניזם רגילה. הסתכלתי היטב על השוליים, כי זה היה, הוזכו עשבים בכיוון השעון. אוקיי? ממש ככה. יש תמונה של זה אולי? סליחה? יש תמונה של זה אולי? יש תמונות. יהיה לך בהקדם. ועל הגבול של השטח שזה בפנים, בחוץ, כאילו שאיזו חומה בלתי נראית, צבובים לי הגיעו עד החומה עצמו של השטח הבלתי נראה הזה, שבגבול לא נכנסו שום חרק לא היה בפנים, בחוץ היה מלא חרקים. כאילו שהיה שם איזה כיפה של... קרינה מן הסתם. עכשיו בדקנו, לא מצאנו שיריות קרינה. אוקיי. לא מצאנו שיריות קרינה. הבאתם עודי גייגר? הגיעו, כן. אוקיי. הגיעו, הדאגתי שהגיעו. לי אין. כן. ולא מצאנו שאריות. בדקנו את האלקטרומגנטיות של הקרקע. לראות אם יש סימנים, והיו סימנים. היה שיבושים שם. זה היה פעם ראשונה. כעבור 10 ימים, אם צצאת אליי, היה עוד אחד. אותה שכנה. אותה שכנה. איפה זה היה? ליד זה. דהרתי לשם,
אותו דבר, כעבור 10 ימים. אמרתי, טוב, מעניין. ובשלב הזה אתה כבר מכיר את הנושא, אתה מאמין לה, אתה חושב אולי כאילו... אני חוקר. אני לא אכנס, אני פיזיקאי, ואני למדתי, ואני מכיר היטב את הנושא הזה. זאת אומרת, כששמעת פעם ראשונה את הסיפור הזה, כן. כבר האמנת בוודאי, בוודאי. בוודאי. זאת אומרת, זה לא הפתיע אותך בקטע? זה לא הפתיע אותי, אבל אני רציתי לחקור כמו שצריך, בלי לשמוע סיפורים. דרך אגב, טוב, אני רוצה קצת לחזור אחורה. כן. ומאז, עד לאירוע עם השכנה, כלום? אני נמצאתי ביום הכיפורים, הייתי פצוע קשה. הייתי מאושפז, 3 שנים הייתי מאושפז. התאוששתי, והלכתי, לא יכולתי ללכת. הלכתי עם מקלות הליכה או קביים, ככה זה היה עד שנת 1993. עכשיו אני אגיע לזה. תזכרו. בכל מקרה, אני חוזר לגברת ציפורת כרמל, שנחת אצלה בחצר, ואמרתי שעשיתי בדיקות קרקע וקרינה והכל. הייתי מופתע מה הם עושים בחצר בקדימה. אולי הם נחיתת אונס, או משהו, ממש בחצר של בית. ואז עוד פעם כעבור 10 ימים, זה בכלל השכיב אותנו. התחילו לבוא לנחיתה אצל ציפורת, הגיעו אלפים של אנשים לראות. טור של המכוניות עמד מצומת קדימה, עד הבית שלה פה, אצלי פה ברחוב, אלפים. אחר כך אמרה, למה לא לקחתי כסף על הכניסה? זה מראה כמה שהציבור מתעניין. היא איתנו? היא עדיין גרה שם? לא, לא. נפטרה? השטח השתנה לחלוטין, בנו וילות שם, זה היה סמוך לשדה של תות, השדה הזה כבר מזמן לא. ואני שאלתי גם את החקלאים שעומדים שם, ראיתי משהו? כלום. שום דבר. וזה היה לפנות בוקר. את הנחיתה הראשונה לא ראו, היא פשוט הלכה לבקר שם, פתאום ראתה עוד אחד. יכול להיות שמישהו עושה בעצב שם משהו, תרגיל. אבל גם שם היו סימנים שמיקרואורגניזמים שלא היו שם, ויבחושים וכל זה, אותו דבר. אז היה ברור שזה לא מעשה ידי אדם. It's not a hoax. התאספו קבוצה של אנשים שחוקרים את הנושא הזה. היה מאוד מעניין. אחר כך היה בעוד מקום בקדימה, ובעוד מקום בקדימה, וזה שהגיע אותנו. היה לי, זה לא היה בית הזה, היה לי בית אחר. עשיתי חדר מבצעים, מפה על הקיר של קדימה גדולה, סיכות איפה שכל נחיתה הייתה, תאריך, הכל. יום אחד אני מסתכל על המפה, ואומר, יש איזו טרמינולוגיה מסוימת בהסדר הנחיתות, זה לא סתם אקראי. התחלתי לתפוס שזה, מתחילים לנחות בצורה שזה יוצא מעגל סביב קדימה. אתה מבין? אחד פה, אבל כשלוקחים את כולם ביחד, אז זה יוצר איזה עיגול. עכשיו, סליחה שאני... כן, בבקשה. ואתה יודע, הצופים בבית, בטוח ישאלו את עצמם, רגע, אנחנו מאמינים לכל האנשים האלה שהם מספרים את הסיפורים האלה? זאת אומרת, איך אנחנו יודעים שזה באמת יש כל כך הרבה אנשים אני יכול להביא אותם, שהיו שותפים למהלכים שקרו בשנות ה-90. זאת אומרת, הייתה פה פעילות רצינית מאוד של הבאמים בקדימה. מעל 50 נחיתות באזור קדימה, זה מטורף. בטווח של כמה זמן? 3 שנים. 3 שנים, 50 נחיתות. כן, זה המון. המון? זה המון. וניסינו לבדוק את הסיבתיות. מה יש בקדימה? אולי יש כאן איזה מכרה זהב, לך תדע.
עד שמצאנו. מה מצאתם? ומי זה מצאנו, אגב, על מי אנחנו מדברים? אנחנו קבוצה, היינו קבוצת גרעין של אנשים מכל הארץ. גרעין של איזה לפחות 15 אנשים. שכל פעם שהיה משהו, הגיעו אנשים מאוד חכמים. איך יצרת קשר עם האנשים האלה ומתי? אני הכרתי אותם כבר בנחיתה הראשונה. זאת אומרת, ידעת מי הם עוד לפני? 93? לא הכרתי אותם לפני כן. הם שמעו על מה קרה, זה היה בגלי צה"ל, היה במדיה, איזה מדיה הייתה, זה גלי צה"ל. איך קראו לשכנה? ציפורה? ציפורת כרמל. ציפורת, היא עדיין בחיים? היא איתנו? היא בחיים, כן, היא הולכת לארצות בכנס הקרוב שהיא שבופון. אוקיי, יפה. ואני איתה, לספר את הסיפור. אבל התאסף גרעין של אנשים שממש מתעניינים, וכל פעם שהיה ידיעה, הם הגיעו. עשינו מדידות וכל מיני דברים שקשורים לבדוק מה קורה. ולכן אני גם לקחתי מפה של קדימה ושמתי כמו שצריך. אז אתה אומר שנראה שאחרי כמה נחיתות הבנת שזה נהיה כמו מעגל? מסביב לקדימה? איזה 15 נחיתות. אוקיי, עכשיו הנחיתות האלה, האנשים שמדווחים עליהם, סיפורים שונים, אותם סיפורים. תראה, היו מקרים שראו, היו מקרים שבדיעבד. ראו פשוט עיגול נחיתה אחרי? כן, כן. אוקיי. עכשיו, ידיעות קיבלתי מטייסי אולטרלייט, יש כאן מנחת תנובות, שחבר'ה שלי היו שם, אז היו עושים סובבים באוויר, רואים נחיתה, טלפון לדני, גש לפה, גש לשם, וככה הגענו לכל מיני מקומות, מרוחקים יותר. בתוך היישוב עצמו היו 1, 2, 3 נחיתות. הם חרגו מהדפוס. מהדפוס. היתר היו מחוץ לקדימה, בעיירות שמסביב, בשדות שמסביב. אתם פשוט יוצאים בלילה ומקווים לראות משהו? לא, לא. מה שקורה, כמו בסרט של ספילברג, מפגשים מהסוג השלישי, כן. אנשים חשו. אני חשתי, אנשים אחרים, מישהו מצלצל מאילת, אנשים זרים בכלל שלא מכיר, מצלצלים אליי, הייתי ידוע בתחום. ומה קורה? והם חשים שיש הלילה. ולכן התחלנו להתעסק בלילות שאנשים חשו. והיו כאלה שלא רק חשו שזה בקדימה הלילה, אלא ידעו איפה. לכיוון. אוקיי. ואני מקומי, ויש עוד אחד מקומי, שהיינו חשים בדיוק את הנ"צ עצמו. גם אתה היית מרגיש את זה? כן, כן. הייתי בקדימה. איך זה קורה? איך אתה... לזה אין הסבר. יש להם איזו יכולת להשפיע על בני תמותה, שאנשים מסוימים מרגישים, הלילה יהיה משהו בקדימה. אתה פשוט מקבל כמו דאונלוד למוח, היום בלילה... ביום בלילה. אוקיי. ואלה שהיו מהמקום יכולו להגיד, זה יהיה שם, או שם, בשדה של איתן, בשדה של מישהו אחר. אתה יודע את מי זה מזכיר לי? אתה מכיר את קריס בלדסו? אוקיי. קריס בלדסו הוא דמות מאוד ידועה בארצות הברית, הוא גר בנורת קרוליינה. כן, בטח, בטח. והוא יש לו את היכולת גם כן לדעת מתי הם... הוא בעצם אומר שהוא מתפלל, יש אנשים שקוראים לזה מדיטציה, אבל הוא יצא עם אנשים לשטח, וכשהוא מתפלל ומתכוון, האורות מופיעים. כן? כן. אז האנשים היה להם תחושות, מאלה צלצלו לי. ולפיכך הגענו למקומות הנכונים בזמן הנכון. אמרתם, אתם קבוצה של 15 איש שחוקרים את הנושא? בין 10 ל-15 זה השתנה, אבל נפגשנו כל הזמן, וכל פעם שהיה אירוע, או ידיעה על אירוע, אז הם מגיעים לפחות 5-6. וזה היו
הייתם הראשונים בארץ שהתעסקו בתחום? היו עוד אנשים שהתעסקו בזה? היו לפני כן, אבל מה שהיה בקדימה זה הצפה, ממש הצפה. ואז מופון כבר... עוד לא הייתה מופון. עוד לא היה מופון. עוד לא הייתה מופון. אוקיי. פשוט היה כמות בלתי סבירה שלא הבנו מה קורה במשך הרבה זמן. אוקיי. לא הבנו. אוקיי, מה היה אחרי זה? אחרי האירוע הזה? אחרי זה היה מקרה אחר, שקלטנו סוף מדוע, או את הטרמינולוגיה של המעגל הזה, של מסביב לקדימה, עם לוחות הזמנים. ואז החלטנו לבדוק, כי ראינו שכולם ברדיוס, יש להם רדיוס משותף, בנקודה אחת בשדות של קדימה. ואז החלטנו ללכת ולסרוק שמה. את השטח. אמרתי, היינו איזה 10 אנשים, התפרסנו כמו בטירונות, 2 מטר אחד מהשני, סורקים את ראש למטה, סורקים את השטח, כל דבר הכי קטן, מצידי שיש שם קופסת נעליים, מדווחים. כל דבר שנראה חשוד, וזה שדה מעובד. לא, הוא לא היה מעובד. התחלנו לזרוק. פתאום אחת צועקת, יש כאן משהו מוזר. אנחנו באים, יש שם, זה נראה כמו איזה ג'אנט ישן וחלוד, עם חורים מסביב. אבל בכל זאת זה לא ג'אנט, זה משהו אחר. זה בראייה הראשונה ג'אנט, אבל זה לא ג'אנט. אני מנסה להוציא אותו, לא זז. אמרתי, אולי הוא מחובר למטה בתורת של ספינה שבתוך האדמה. אני עושה מתחת, נקי. עשינו משוק, לא זז. הבאנו ג'יפ, קשרנו אותו עם רצועות גירה, הוא סחב אותו החוצה, רק ג'יפ. במרחק 12 מטר או 15 מטר, אני לא זוכר בדיוק כמה זה היה, יהיה אפשר להרים אותו, הוא שקל 20 קילו, או 30 קילו. אבל ככל שמתקרבים לבור, משקלו היה יותר גדול. כאילו שהבור מושך אותו, הבור שהוא היה בו. שקלתי אותו באזור הבור, והלכתי לסודו שלי, הבאתי משקל עבודה כזה, שהיה לי. באזור הבור הוא שקל יותר מ-200 קילו. וככל שהתרחקנו, הוא נהיה למשקל, אני לא זוכר, 30 קילו. אפשר להרים אותו. ואיך זה נראה? עכשיו, זה נראה כמו, אני אשלח צילומים, זה נראה כמו איזה חפץ עגול, בגובה 30 סנטימטר. מתחתי? לא, מהתחתית, הגובה שלו למעלה כ-30. הקוטר שלו בתחתית, 40 סנטימטר, והוא למעשה היה קצת קוני. כמו עוגה, נראה כמו עוגה. כמו עוגה. ובאיזה צבע? עכשיו, זה היה חומר לא ידוע, בצבע אפור, חום, לא ברור כזה, זה נראה כמו שעשוי מסלע בזלת, אוקיי? אוקיי. והיה לו במרכז גומה גדולה שנראה בגודל של מאפרה עגול, ומסביב חורים בעיגול. יש לך תמונה? איפה זה? יש לי תמונות, אני אשלח לך. ואיפה החפץ עצמו עכשיו? מה אתה אומר? איפה זה עכשיו? אני צריך למצוא אותו בטלפון. לא, לא את התמונות. החפץ עצמו הוא... לא, תן לי להגיע לזה. זה היה מוזר לחלוטין. ברור שזה לא מפה. החזרנו אותו לבור המקורי. אחד מהחברה היה לו חברה לאבטחה. הוא הביא מצלמות.
שם מסביב, הביא חשן נפח וכל הציוד האפשרי, שם את זה שמה והחלטנו לא לחכות שמה, לך תדע מה יקרה, אלא לקבל את כל העדויות מהציוד שיש לו. כל פעם, הציוד שלו נשרף לחלוטין, 3 פעמים, עד שהוא אומר, זהו, לא שם יותר פה. כאילו היה איזה פעילות בלילה. הציוד שלו נשרף? איזה ציוד? היה לו ציוד, גלאי אינפה, גלאי קול, הכל, הוא חברה להבטחה היה לו. שם כל מה שצריך בשביל לשמור על הדבר הזה ולפקח עליו. וכל הציוד שלו הולך 3 פעמים. המצלמות, הגלאים, הכל. אבל אני לא שם יותר. וזה היה משחק של כמה שבועות, 3 שבועות, יום אחד החפץ נעלם. כל שבועיים. התחלנו לחפש אותו, לקחתי דקר של מתכת, אופה, הוא בתוך האדמה, קבור. חפרנו היה בערך בכמעט מטר. בעמל רב הצלחנו להוציא, הוא התחפר, הוא עשה כאילו שעשה, באדמה היה מין תנועה כזאת של אדמה, כאילו שהוא עשה ככה, והגיע לעומק של 90 סנטימטר. עוד פעם מצאנו אותו בקושי, בדקנו בחיישנים, כמובן שכולם שרופים, אבל ברור שיש כאן איזו פעילות עם החפץ הזה. יום אחד אנחנו באים, הייתי עם ציפורת, ציפי, שהיא ראתה לי, הכירה לי ציפורת. יום שבת בבוקר אנחנו רואים, החפץ נמצא שם, לאחר שהוא נעלם, פתאום הוא חזר, ובתוך הגומה שבמרכז, שגודלה כמאפרה, יש איזה נוזל צלול, וצפו בזה כל מיני, זה לא דגי זהב, אבל משהו בצבע זהב, בצבע של דגי זהב, כל מיני נקודות שמן בפנים. לא ידעתי מה זה, רציתי לקחת דגימה, אני נוגע בזה עם איזה חתיכת ענף, פתאום הוא עושה לי, ומרבולת ונעלם בפנים. הספקתי לקחת דגימה. עכשיו, אני נוגע בו והוא היה קפוא במינוס 160. הנוזל? לא הנוזל, כל החפץ עצמו. היה מכוסה בכפור. ואז אני מודד את פני השטח, מינוס 160. עם מה מדדת? איך מודדים דבר כזה? היה לי ציוד. היה לי ציוד, רציני. לא פחדת לגעת בזה? לא נגעתי. בנגיעה הראשונה נגעתי ככה, ואז הרחקתי את היד, זה היה כפול, לכן החלטתי, נסעתי לסטודיו שלי והייתי ציוד נדידה. זה היה, אי אפשר לתאר את זה. ככה זה שיחק איתנו, הופיע ונעלם כמה פעמים. עכשיו, מתי זה קורה? כל הסיפור עם החפץ הזה? ב-94. 94, אוקיי. ב-94. ושיחק איתנו, ולא ידענו מה זה. חצבתי חתיכה קטנה מזה, כי זה נראה כמו אבן כזה, צרופה. ושלחתי את זה למכון הלאומי לגיאולוגיה, היה שם פרופסור, ואמרתי, תבדוק את האבן, היינו ידידים. רציתי לראות מה יש שם, הוא מצלצל אליי כעבור יומיים, זה לא יכול להיות, הוא צועק לי בטלפון. מה לא יכול להיות? מה שנתת לי, מאיפה הדבר הזה? הוא זועק לי בטלפון. הדבר הזה הכיל את כל היסודות שיש בכדור הארץ. הוא אומר לי, יש לזה גם 94 או 93? גם כן. טוב, זה אורניום.
גם אורניום יש בזה. יש ממספר 1 שזה מימן עד 94. אין דבר כזה, it's not from here. It can't be from here. ואז הוא באמת נעלם כעבור 3 שבועות. לחלוטין. זה היה באמצע השבוע שאני באתי כל יום לבדוק. ביום השבת הגיעו אליי 2 אנשים זרים. דני יעקבי, כן. אתה יודע מה שקרה פה בקדימה? כן. קוראים לי כך וכך, וזה חברי, ואני פרופסור באוניברסיטה העברית, ואני שמעתי שכאן היו עניינים, אתה יכול לספר לי? אמרתי, בבקשה. לא הסתרתי. עשיתי לו בסיבוב בקדימה, בכל האתרים שהיו עד עכשיו, והגעתי לאתר הזה. זה היה כמה ימים אחרי שזה נעלם. סופית. ואמרתי לו, כאן זה היה כך וכך, סיפרתי לו סיפור, אנחנו קראנו לחפץ הזה העוגה. העוגה. וסיפרתי לו סיפור החפץ הזה. אני אמרתי, בתוך עיגול הנחיתה שהיה שם, ובגלל זה הוא נעלם, כי לפני כן לא היה שום עיגול נחיתה, היה עיגול, נעלם. ואני אמרתי בעיגול הנחיתה, מצביע עם היד ככה, החבר שלו מולי, ואני מספר לו את הסיפור. כמו שאני מספר לך, אני אומר ככה. הוא צילם אותנו. אז עוד לא היה דיגיטלי. פילם. למחרת הוא מצלצל בזעקה. אתה חייב לבוא לירושלים, בוא תראה מה יש בצילום. מה יש שם? תבוא. לקחתי את כל הצוות חוקרים, 6 חבר'ה, נסענו לירושלים, הוא צילם, ואז הגדיל אותו לגיליון, לחצי גיליון. רואים אותי עומד, מסביר, את החבר שלו עומד מולי, אבל מאחורינו במרחק אולי 4 מטר, 5 מקסימום, קשה לדעת, עומדים 2 חייזרים. אחד גבוה, אחד יותר נמוך, והנמוך מחזיק את העוגה. איך הם נראו? הם לא נראו כמו זמרות או משהו, נראו... הם היו חליפות חלל. אבל הם נראו כמו בני אדם, כמו אפורים. הומינדים. כן, הומינד, כן. אבל קשה לדעת, כי הם לבשו איזה חליפות חלל. יש לך את התמונה הזו? זה העניין. הוא מסרב לתת. אוקיי. ואני כעסתי עליה ואמרתי, אני לא יכול, הוא אומר לי. הוא חטף על הראש. בטוח. מאז הוא ניתק מגע, הוא היה כל כך התעניין בנושא. יכול להיות שהוא היה מרגל, אני לא יודע, spy for the government, I don't know. אבל הצילום יוצא מן הכלל. הלכנו לשטח 10 פעמים לבדוק, המצלמה תופסה אותם, אוקיי? אם יש להם יכולת לעבוד על המוח שלנו ברחוק, ואנחנו לא רואים אותם. המצלמה זה תריס. אז המצלמה תופסה. איך נראו הפרצופים שלהם? מה? איך נראו הפרצופים שלהם, אתה זוכר? מהתמונה? דומים לאנשים. היה להם כובעים, הם לא לבשו סמלת קלה או משהו, אבל לא בגדים, זה כנראה שהם מהכלי טייס שלהם, מהכלי טייס. אבל הפרצוף, העיניים גדולות יותר, משהו, כמו בני אדם? כמו בני אדם. מעניין. עכשיו לקחתי מצלמה עם סטטיב, קניתי 5 סרטים, שמתי את זה בשטח והתחלתי לצלם קליק אחר קליק, ושמרתי את המצלמה. אולי המצלמה שלי תתפוס משהו. שום דבר. לא הבנו מה הם עשו שם, מה החפץ הזה עשה שם, איך הוא מכיל את כל היסודות של כדור הארץ, אבל ברור שהיה שם משהו מסתורי. ואנחנו קוראים לזה
פרשת העוגה. פרשת העוגה. כן. ובזה נסתיימה פרשת העוגה? מבחינתי. מבחינתך, כן. אוקיי. כעבור שבוע, לא, יותר משבוע, 10 ימים, מאז שהיה העיגול שם, היה בשדה אחר שאנחנו קוראים לזה 100 דונם. בשדה שנקרא 100 דונם, אחד הטייסים אמר לי, יש לך שם משהו. לא, טוב. אני מצאתי את זה, ואני מצאתי את המקום. אספר לך אחר כך איך נסיבות מציאת המקום. למה אחר כך? ספר עכשיו. אוקיי. כל הנושא שבכל זאת משולבים לדברים שאי אפשר להסביר אותם עם בני אדם, אתה מבין? וזה נושא של לדעת איפה, אי אפשר להסביר את זה. שפילברג עשה את זה במפגשים מהסוג השלישי. הוא עכשיו מוציא עוד סרט. אני יודע. חדש, מגיע עוד אני מעט. יודע. פגשתי אותו. פגשת את סטיבן שפילברג? בניו יורק. איך זה היה? הוא יהודי. שיתפת אותו בחוויות שלך? התחלנו לדבר על זה. זה היה מפגש מקרי לחלוטין, הוא בדיוק צילם שם סרט. אבל you want his number? בוא נחזור, אז פרשת העוגה הסתיימה, ואמרת שאחרי 10 ימים... אחרי 10 ימים מאז שהיא נעלמה, אני מרגיש עוד פעם invitation, אני. זה היה לילה. נהגתי לאן שרוחי הובילה אותי, עם הרכב. אני מכיר את כל האזור על בורי, כל שביל, לקח אותי לאיזה שביל עפר פה ושם, הגעתי לשדה מסוים. אני מרגיש שפה משהו אולי יהיה, לא יודע, אני עומד ליד הרכב, פתאום אני רואה עוד רכב מתקרב, נכנס לאותו שביל, נעמד לידי, יוצא מישהו מסתכל, חברי דני גם כן משכבה הימים. מה אתה עושה פה? לא יודע, היה לי תחושה שאני צריך להגיע לפה. הוא גר בצור משה. הוא הגיע עם 2 בחורות, הוא בדיוק היה עם 2 בחורות. טוב, אנחנו מדברים, שמחים, זמן ממושך לא נפגשנו. אז מתחילים לשמוע מטוסים, מה שמעים? F-16. עושים שם סיבובים. לילה. איך אתה הגעת שאני נמצא פה? אתה מבין, הגשתי צורך. נהגתי לאיפה שרוחי יוביל לי אותי. ואז פתאום נדלק מהשמיים זרקור. לא הייתי שום כלי, שום כלום. בעוצמה בלתי מתקבלת על דעת. יותר מאשר תאורה למגרש כדורגל. ענקית. והאירה את השטח. שמולנו. אף אחד לא הגיע. ברקע צור משה, צד אחד צור משה, קדימה, צורן, אף אחד לא מגיע. ומטוסים בשמיים, מפטרנים. המטוסים רואים את זה לא רואה במקום. ואז ממש בטווח קרוב מאיתנו, ראינו איזה נחיתה וזה נעלם. הגיע לשניות בודדות. לא היה למצלמה. לי היה הרגשה להגיע, לאותו דני היה הרגשה, שתינו הייתה, וזהו, זה נעלם. מה ראיתם? בקושי ראינו. ראינו משהו מוזר. יורד מהשמיים, והמטוסים קלטו את זה. בטח בגלל חתימת מקם. זה השניות בודדות,
טוב, הלכנו לאכול, לחוות בינינו מה קורה, ובבוקר הזמנתי את כל הצוות לבדוק מה היה שם, לעשות סריקה. נפגשנו, בדקנו את כל השטח 100 דונם, לראות אולי יש שם עוד דברים. שטח, אז היה שטח בור. ולא מצאנו כלום. ואז מישהי, אותו ציפי שלקחתי מאותה טרמפ, צילמה אותנו עומדים מחוץ לצלחת, לעיגול הנחידה. פיתחה את זה, ואז היא אומרת, למחרת היא מצלצלת אליי, דני, אתה חייב לראות מה יש בצילום. אותם שניים. אותם שתיים. הגבוה והנמוך? כן, מאחורינו. הם לא הזיקו כלום בידיים, אבל עמדו שם. את התמונה הזו יש? תכף אני אספר לך מדוע אין את התמונה. נו, אתה הורג אותי עכשיו עם התמונות האלה. נכון, נכון. אבל הייתה שמה, זה היה מטורף לגמרי. היא עדיין לא ידעה ששלמה צילם, זה היה כמה ימים אחרי שלמה. צילם והיה אותם אנשים, דמויות. אף אחד מאותה 10 לא ראה, לא חש, היו ממש מאחורינו. זה, תגיד לי, זה, בכוונה הם רוצים תמונות קבוצתיות לעשות שלנו, שיעשו תמונות קבוצתיות שלהם, מה שלנו. אבל הם גרמו לכך שלא נראה אותם. זה בטוח. מה הם עשו בשדה שם? אולי קשור לנחיתה. אבל חוץ מעדויות של נחיתה לא מצאנו שום כלום שם. כבר זמן ממושך, אני מדבר על 96, היה גם כן, וגם 98, אבל אתה יכול לשאול שאלות. מה קרה עם התמונה שהיא צילמה, שראו אותם? טוב, אחד מהחבר'ה שהגיעו, הוא היה קצין מז"פ. כל פעם שהיה משהו, הוא היה מגיע עם הציוד שלו, מצלמות וידאו, כל הציוד של איש מז"ק, שיתף לנו פעולה מתוך עניין. הוא גר היום בכפר סבא. היה לנו מזוודה מלאה, כל הארכיון שלנו. הוא שם את זה במזוודה שמורה. יש לי תחושה שגם הוא חטף על הראש. מפני שאומר לי, זה הלך לאיבוד, זה לא יכול להיות. הוא לא מוכן לדבר. הוא היה מז"פ. אתה מבין? לא מוכן לדבר. שם כל הארכיון תמונות שלנו היה שם. עכשיו, לי היה תיקייה, לא תיקייה אחד. 3 קלסרים גדולים, כל החומרים, כל התיעודים, כל מה שצריך. היה לי פריצה לסטודיו, שם היה לי את כל החומר, לא נגעו בבורג. לקחו הכל. מי אתה חושב עשה את זה? זה עניין של קונספירציה, אני לא יודע, לא יכול... יכול לשער שמישהו מגורמים ממשלתיים כלשהם החליט... אתה מבין? טוב. יום אחד, באותה תקופה, באותו שדה, התכנסנו באותו אירוע שצילמו את כולנו מאחור, כן? לא, שראו את השתי חבר'ה האלה. היינו שם כל היום. כל היום. זה היה יום שבת. ופתאום התחילו אנשים לטייל שם ולעשות ג'וגינגים על השביל. אף אחד לא מגיע לשם.
פתאום הם מטיילים שם, ועושים ג'וגינג, ועושים פיקניק. רק גברים. לא ייחסתי לזה חשיבות. לפני השקיעה כולנו התפזרנו, אני מגיע הביתה, הסוודר שלי נשכח שם. טוב, נסעתי הפעם לא דרך הארוכה, אלא בקיצור יש דרך היער, ואני צריך ללכת 100 מטר, והסוודר שם בקצה השטח. אני מגיע, כל השטח מלא, אנשים לבושים יודעים. יש שם מכונית עם אנטנה מסתובבת, כל מיני ציודים, עושים בדיקות שם. מדים צה"ליים? באותו של צה"ל? שטח. מה? מדים של צה"ל? מדים של צה"ל, כן. ירוקים? מה? ירוקים? ירוקים, כן. ואיך שראיתי זה, עשיתי פזצתה. נפלתי על הקרקע, וזחלתי. הצלחתי להגיע, לא רציתי להתגלות. מי אלה? איזה שנה אנחנו מדברים? ב-94. 94. טוב, ברור שהם חוקרים את הדבר הזה, ושהם עשו ג'ורגים שם, הם תצפיתו עלינו, וחיכו שנעלם. ובאה מכונית כזאת, כמה מכוניות כאלה, עם צלחות מסתובבות וציודים, זחלתי בזהירות, הגעתי לסוודר, זחלתי בחזרה, ויש לה כנראה הם יודעים עלינו. אותו יוחאי שהביא את כל הציוד הזנה וציוד פיה על האירוע הזה, בדק לי את הקו ואומר, יש לך הזנה. אז היה קו רגיל, יש לך הזנה. אתה מבין? זה לא... אז אתה אומר, כמו בארצות הברית, שיש את ה-Legacy Program שחוקרת ומהנדסת לאחור ואוספת כלים, כן. גם פה בארץ, אותו דבר? כן. כן. אני נתקלתי בהם לא פעם אחד. סליחה? נתקלתי בהם לא פעם אחד. לא פעם אחד. אני רוצה לציין עוד איזה אירוע חשוב, שגם קשור לאותו... זה היה ב-95. אוקיי. מצלצל אליי בבוקר. אנחנו חברים טובים. איכשהו מצלצל אליי, כבר דקה או שתיים פתאום פיצוץ לא נורמלי. הוא שמע את זה בטלפון בעצמו. הוא בתל אביב. פיצוץ לא, אני יוצא החוצה. חשבתי שזה פצצת אטום. אתה יודע, עולה למעלה, השען זה ככה, בפאתי קדימה. אחר כך ראיתי את הכיוון. ואז הופיע פתאום מסוק יסעור שם, וראיתי שהוא נוחת שם, ומעליו עוד מחפה מלמעלה, היו 2. אמרתי, אני הולך לשם. מגיע לשם חסימה, לא נותנים להיכנס, לעבור, צבא. 3 ימים היו שם, 3 ימים הם היו שם. הם תחמו את השטח בגדרות הזוועה, ואי אפשר לדעת מה הם עשו שם. הייתה שם שריפה גם כן, שגובתה. לא גדולה. אחרי שהם הסתלקו, לא דיברו, לא כלום, השטח חסום. על ידי צבא. באנו לשם. בשטח יש איזה... מאותיאורית היה עושה את זה ככה שמתרסק בזווית. אותו דבר היה תלם ענקי. אבל זה לא היה מאותיאורית. זה גם, חשבתי אולי מטוס יתרתק שם. אבל זה לא מטוס, שום מטוס לא יכול לעשות כזה תלם ענקי. אלא אם כן זה יהיה בואינג. או הרקולס. היה שם ציונים, כל הזמן מבורקים, שהתרסס שם UFO. דברים מוזרים אחר כך בשטח, באותו שטח הכללי. עכשיו יש שם תות שדה.
זה שטח פתוח שמצאו שדה. אני עוד לא שאלתי את החקלאים עם השנה, יש הבדל בשטח שזה קרה לבין השטח שבחוץ. תמיד אני שואל אותם. אז בעצם מה שאתה אומר זה שהתרסק שם... התרסק שם... UFO והצבא לקח אותו. היה מקרה של רוזוול. אני לא יודע אם מצאו גופות או לא מצאו גופות. וזה 94, 95. ואתה אומר שהצבא היה שם ולקח את זה. בוודאי. אוקיי. היו שם חיילים, שמעו מסביב, גדרות הזוועה, הכל. הם יגידו מטוס יסרטה שם, אבל זה לא מטוס. זה לא מטוס. יש איזשהו תיעוד על המקרה הזה? הם מטומטמים שלו, אחר כך היו צריכים לבוא שופל ולסגור את כל לא הביאו. יש איזה תיעוד על המקרה הזה? מה אתה אומר? יש איזה תיעוד על המקרה הזה? אולי בצה"ל, אולי באותה יחידה בצה"ל יש. היה שם, לא הרחק, בשדה סמוך. אני כל הזמן בודק מסביב. היה איזה בור כאילו שחפפרת עשה. אבל אני בודק, והוא אנכי. אז הייתי עם הרגל ככה. בור בקוטר של, אתה יודע מה, מקש עם הטטה היה עושה את זה. אוקיי. אני מכסה את זה עם הרגל. בא בחזרה למחרת עוד פעם באותו מקום. מכניס ענף לשם, זה מעומק 0.5 מטר. ככה כמה פעמים הכיסיתי אותו, וזה חזר. לקחתי את הבור, חפרתי אותו, שמתי אותו בדלי. שמתי אותו בסטודיו. אני בא בבוקר. אפשר להסביר את זה. אי אפשר להסביר. עד שזה הפסיק. כל פעם נוצר. לא היה לי, תקשיב, לא היה לי שום קשר עם גורמים רשמיים. לא רצו לדבר איתי. היה דוקטור נוח, היה בתקופה, הוא היה מנהל למצפה כוכבים. הוא גר בנתניה, הוא כל יום בדרך עובר ליד. בוא תיכנס ותראה מה קורה פה. אתה מבין? ממצד הרשמי לא היה שום קשר, וגם לא רצו לדבר איתנו לנושא הזה. אבל בפועל הם חקרו את זה. צה"ל היה שם. וכמה זמן אז הם היו פה? אחרי, לדעתך, מה שהיה התרסקות? הם היו כמה שעות. אני לא הייתי שם, לא רציתי, יכול שאני לא יודע. לקחתי את הסווטר שלי וברחתי משם. אבל למחרת כבר לא היו שם. לא הותירו שרידים. והבור נשאר? על הבור הזה? עכשיו זה שדה שלבות. מישהו הביא איזה שופל, זה לא בור, זה משהו, אתה מבין, מין תלם כזה. כן, סימנים של התרסקות. תלם, כן, תלם של התרסקות. פנטום היה עושה דבר כזה, אבל זה הרבה יותר גדול. הרבה. משהו בסדר של בוינג היה עושה דבר כזה, אפילו יותר. אתה מבין? והיה פיצוץ לא נורמלי. פיצוץ לא נורמלי. וואו. שמעתי ממך כבר מספיק סיפורים טובים על אחרים, ועכשיו ברשותך, אני רוצה שתשתף אותנו בסיפור האישי שלך. הסיפור האישי שלי, למעשה, נמצאתי במלחמת יום הכיפורים, קשה מאוד. ויצאתי מזה רק כעבור 3 שנים של אשפוזים, והסתובבתי מקלות הליכה 2, או קביים. איפה נפצעת? מה? איפה נפצעת? בגוף או עמוד שדרה? בעמוד השדרה? עמוד שדרה. והמשכתי ללכת על 93. אז יום אחד, פתאום אני אקבל עוד פעם איזה invitation. לא היה אף אחד, זה היה מחוץ למסגרת של הימים הקבועים. בימים הקבועים אנשים נכנסו להיכוננות. אמרתי, אני יוצא לבד. נכנסתי לאוטו,
זה היה 1:30 בלילה, נסעתי לאיפה שכרוכי מובילה אותי. הגעתי לשטח שאני מכיר, עמדתי לתצפת, לבדי, אז פתאום אני רואה משהו מתקרב אליי ומתממש, זה נראה כמו מנהד, כמו בן אדם. עכשיו, אני לא יודע אם הוא דיבר איתי בטלפתיה או בדיבור, זה לא ברור לי. ואני כולי די מפחד. ואז הוא אומר לי, חיכינו לך, גם זה, אני לא יודע באיזה שפה זה בכלל. ואז נכנסתי למצב של פריז עוד פעם. עיניים פתוחות, אני שומע הכל. ואז הוא אומר לי בוא, והוא מפעיל כמו בובה את השירים שלי. לא יכולתי להתנגד. הוא הולך, הוא מרחף, אני לא יודע, דרך העשב, מגיעים למשהו לא יותר גדול מאוטובוס מבחוץ. משהו קצת כיפתי, שוליים עקומות, זה היה די חשוך, קשה היה לראות. ולא נפתחה דלת, ולא אורות, ולא כלום. רגע אחד אתה בחוץ, פתאום אתה בפנים. מותק, הילדים התקבצו, אותו דבר. בפנים זה משהו ענקי. ענקי. מסדרונות ארוכים וכל מיני... והשירים שלי מופעלים, אני הולך אחריו. מה אתה רואה? איך זה נראה? איזה צבע? איזה פרטים? הפרט היחידי שאני זוכר, שהיה מסדרון ארוך מאוד, דלתות מצד אחד בלבד, כנראה שזה היה מסדרון של השוליים. אולי בשביל חיסכון אנרגיה או משהו, או תאורה מלווה אותנו. חשוך מלפנים, חשוך מאחור. או ממרחק 6 מטר קדימה ו6 מטר אחור במסדרון, מלווה אותנו. לא הייתי איתו, לא רואים מנורות. ואתה הולך אחרי ואני הולך אחריו, מצטרפים אלו עוד 2. איך הם נראים? איזה גובה? נראים כמונו. כמונו? כמונו. בני אדם? נורדים. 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 בלונדינים? כן. עיניים כחולות? אפשר לומר, אבל יכול להיות שהם הקריאו את עצמם, אני לא יודע. אוקיי. מבין? הם דאגו בשביל להפחית את החרדות שלי, אז לא חשפו את המראה, יכול להיות שהם מפלצות, אני לא יודע. כן. הכניסו אותי לאיזה חדר. אני זוכר שהתקרה, שאתה שוכב, השכיבו אותי על מיטת טיפולים. התקרה כאילו שאתה שוכב מתחת למים בתוך בריכה ורואה את השמש, את האור מרצד כזה. ממש כמו תחת המים. השכיבו אותי. לקחו את יד שמאל שלי, נרדמתי. לא זוכר כלום אותו רגע. מה זאת אומרת לקחו את יד שמאל? לקחו את יד שמאל שלי ככה. נגעו בך? נגעו בי, כן. לקחו עם ידיים שלהם, לקחו את יד שמאל שלי, באותו רגע נרדמתי. אתה זוכר, המגע שלהם היה... איך הוא הרגיש? אנושי לחלוטין. אנושי, אוקיי. אנושי לחלוטין. באותו רגע חשיכה. אני מתעורר, לא זכרתי בכלל שישן, אני פתאום מוצא את עצמי ליד האוטו. השמש מתחילה לזרוח. אני הגעתי לשם בשעה 2. פתאום אני מגיע, שמזור... לא זכרתי בכלל, מה אני עושה שם, איך הגעתי לשם, כלום. נסעתי הביתה. נכנסתי למיטה, אני מתעורר ב7:30 בבוקר, לא זכרתי כלום. לא זכרתי שהייתי בשטח, שום דבר. אני מתלבש. רוצה להגיע לנעליים, בדרך כלל אני לא יכול להגיע לנעליים.
יש לי את המקל, אני מזמין את הנעליים, בקושי רב לא יהיה נעליים כאבים איומים. הנעליים, אני יכול להתכופף ולהגיע אליהם. פתאום אני יכול ללבוש נעליים בלי בעיות, ולהתלבש. לא הבנתי מה קרה. לא הבנתי שום דבר. ואז אני לובש חולצה, ואני אסתכל על יד שמאל שלי, אתה תוכל לבוא לראות, אולי בואו נראה את זה במצלמה, ואני רואה פה צלקת. אז היא הייתה אדומה, אדמדמה. לא ידעתי מה עושה לי פה צלקת, ביד שמאל. לא הייתה לך את הצלקת הזו לפני? מה פתאום? מה פתאום? אתה רואה את הצלקת. כן, אני רואה. וזה היה הסוויץ', פתאום נזכרתי מה היה. אני התחלתי לצרוח, וקפצתי, ואין לי בעיה בכלל בתנועה, אין לי בעיות, שום דבר, לא הבנתי. אשתי התעוררה בבעלה, מה קרה? לא יודע, יש לי כאן צלקת, והיה לי התעזרות איתם בלילה, לא זכרתי כלום. באותו יום נעלמו כל הבעיות שהיה לי. שום דבר. נולדתי מחדש. יכלתי ללכת, לקפוץ, לעשות הכל. אז הנכות שהייתה מהפציעה? הנכות של צה"ל נעלמה בבת אחת. כל המגבלות, הכל נעלם. זה עד לפני 3 שנים. לפני 3 שנים, לא בשביל אותה סיבה, אבל אני לא במצב כל כך טוב. כן. אחרי מלפני 3 שנים. אבל למשך שנים רבות, הייתי בסדר גמור. בסדר גמור. למה הם הזמינו אותי? למה החליטו לרפות אותי? גונישט. אתה לא יודע. לא יודע. אבל עובדה. הם עשו את זה גם כן לעוד אנשים. למה בחרו בהם? מה הסיבה? אין שום אינפורמציה. היה מקרה מאוד מוזר. עוד פעם ידענו שהולכת להיות באיזשהו מקום נחיתה. התאספנו איזה 10 חבר'ה. רגע, שנייה, לפני שאתה קופץ למקרה אחר, בוא רגע. כן, בבקשה. אתה מתאר פה אירוע מדהים. כן. שאל. מה עשית? ניסית לעשות היפנוזה, רגרסיה, כדי לנסות להיזכר? מה קרה שם? לא חשבתי על זה. לא. ואיך הסביבה שלך הגיבה? אני קיבלתי את זה כמו נס משמיים. איך הסביבה שלך הגיבה? היית נשוי רגע, אנחנו מדברים על 90, תזכיר לי את השנה. ראו, דני פתאום בן אדם. בן כמה היית אז? שנות ה-50 שלי. זאת אומרת, הילדים שלך, איך הסביבה מקבלת את זה שפתאום אתה לא נכה יותר? מה הילדים שלי? אבא השתפר, המצב של אבא השתפר. והם סיפרת להם? זאת אומרת, הם מכירים את כל אני לא סיפרתי למשפחה שום דבר. אוקיי. שום דבר מהאירועים. כי הם קיבלו את זה קשה, אמרו אבמיסט, וזה, הם לא יודעים כלום. לא יודעים כלום. הילדים שלך לא... לא יודעים, גם לא יודעת שום דבר. לא יכול לדבר איתם על זה, כמו רוב הציבור. מה אתה אומר? אתה מבין? אז אשתך והילדים לא בעניין? לא בעניין בכלל. מה אתה אומר? אוקיי. זה מרגיז אותם. בסדר, אני מקבל את זה. מקבל את זה. אוקיי. זה בטח לא קל, שהכי קרובים אליך... אני כבר לא מתייחס. לא מתייחס. אלה הם החיים. ושהם ראו אותך פתאום בלי קביים ולא... לא שאלו שאלות אפילו. אוקיי. מאוד מוזר, אה? באמת מוזר. אבל לא הכרחתי אותם. לא הכרחתי אותם. ואתה מבחינתך אחרי האירוע? חזרתי לחיים.
חזרתי לחיים. והיה איזשהו עוד משהו שקרה אחרי זה? שקשור ישירות אליי? כן. הייתי עם עוד מישהי. שמה אז היה ורד. זה היה ב-96. יום עצמאות 96. אני בבית. אני לא יוצא לה כל פתאום אותה ורד מצלצלת אליי, דני, מה שלומך? היא הייתה בצוות המקורי של 93, 94. מה שלומך? פה ושמה, מה חדש? אמרתי לה, בואי נדבר, והחלטנו לצאת לשטח, להראות לה את המקום האחרון, את האזורים האחרונים שהיו. הגענו לשטח, היה לי אז ג'יפ. הגענו לשטח, הכנתי, צריך לחצות 100 מטר דרך העצים, היה ג'יפ חנה שם בחוץ. הגעתי למקום היה שם משהו. אנחנו יושבים על גזע עץ. פתאום, אתה יודע, וזיקוקים כבר באוויר, ורעש והכל, יום עצמאות. פתאום אנחנו שמים לב שמולנו בשטח, יש איזה, בקושי ראו אותה, כיפה שחורה. משהו שחור, אבל בצורה כיפתית. לא ראינו אותה לפני כן. ואז כאילו שנפתח איזה צוהר, אור בקע משם, והתחילו לצאת משם כל מיני... אי אפשר לראות מה זה היה. אבל הם היו כמו גחליות שיוצאת מהיוצאות, יכול להיות שיחזיקו פנס, משהו, כל מיני פעילות בשטח. ואנחנו שנינו יושבים לגזע, לא נורמלי. מולנו, רק הגענו לשטח זה הזמנה, הם הזמינו אותנו, תוך זה שאנחנו משוחחים כמעט בפחד, מתממש אחד מולנו. אחד הגחליות מתקרב, עד שרואים שזה גוף אור, בגודל של אשכולית גדולה, או פומלה, אבל כולו אור, לייט. כאילו שמש קטנה מתקרבת אליך. לא מציאותי, הוא מגיע אלינו, הוא מתממש ונראה כמו בן אדם. גם כאן אנחנו לא זוכרים אם זה טלפתיה או בדיבור. ואז הוא אומר, הוא מסביר לנו שהם נראים באמת כמו גופי אור כאלה, הם כבר מזמן נטשו את הגוף הפיזיולוגי שלהם, והם גופי אנרגיה. אבל לכבודנו הוא הקרין את עצמו שנראה כמו בן אדם. למרות שזה טוניקה או משהו. אז כל זה הוא תקשר איתכם. הוא דיבר איתנו או תקשר איתנו, אנחנו לא יודעים. והוא הסביר שהם הגיעו, זה כתוב לי באיזשהו מקום, מאיזשהו פלנטה, שכבר נעלמה. כמו הסכנה שיקרה בכדור הארץ עם השנים. השמש שלהם כבר מזמן איננה, והם נטשו את הגוף הפיזי שלהם לפני מיליוני שנים, והפכו לו לגופים של אנרגיה. ומרחפים בחלל, וסופגים את האנרגיה מהיקום, מהשמש, וככה הם חיים. תוחלת החיים שכל אחד כ4,000 שנות סול, סול זה שמש. 4,000 שנים, הם כן במשפחות, איך הם מתרבים, לא ברור לי, אבל למעשה הם כמו מוח על ענקי של טריליונים מרחף בחלל, כי כל אחד מאותם גופים
סליחה, קשור לכולם. ואז הוא הסביר מה הם עושים פה בכדור הארץ, ומה הם מחפשים, מה? קשה להסביר, אבל ממה שאני הבנתי. הוא אומר שלפני כ-60,000 שנה, חלק מאותם קבוצה החליטו להתנתק מהחביקה החברתית שכולם שומעים או מרגישים או חושבים את מה שכולם. הבנת? והחליטו להפוך ולהיות בדידים, ככה הם קראו לזה. בדידים. והם חיפשו ברחבי היקום מקום שיוכלו להתיישב בו, בכוחם ולא בחלל. חיפשו עד שהגיעו לכדור הארץ. מצאו שזה מקום אידיאלי לפני כ-40,000 שנה. שזה אידיאלי להם, מבחינת האטמוספירה, קיום חיים. קשה להבין וקשה לדבר על זה, אבל הם ייצרו את לוסי. אתה יודע מי זאת לוסי? לוסי זו הם למעשה לקחו את האדם הקופים, הקדמון. הם לקחו את הקופים והפכו אותם בשיבוכים גנטיים במשך אלפים רבים של שנים, והפכו אותנו להומו ספיאנס. זאת אומרת, הם הנדסו אותנו גנטית. הם הנדסו אותנו גנטית, והם בקשר איתנו כל הזמן. הם קבוצת מחקר שהגיעו לבדוק מה קורה פה בכדור הארץ. הם נראים כמו אשכולית של אור. וכל זה הוא מספר לכם באותו לילה, לך באותו ולבחורה? לילה, כן, שקראו לה כן. ורד? כן, מה? ורד אמרת? כן. והיא היום לא עוברת. מה היא היום? מה שקרה שאחרי כל העסקה הזאת, או הפרשה הזאת, היא איבדה את שהוא יודעת. אוקיי. היא לא יכלה לעמוד בזה. לקחו ממנה, היא חוזה כבלתי מסוגלות הורית, לקחו ממנה את שתי הבנות, הפכה להיות נורא, לא עמדה בזה. אוקיי. אני יכול לצלצל אליה, אבל היא... She's crazy. ושמה לא עוברת כיום. היא שינתה את השם. אוקיי. היא לחלוטין... למה השפיע קשות? אני לא יודע. אז מה עוד הוא סיפר לכם? בגדול, בשנת 93 נשלחה מהם ספינה, הם בכל זאת לא יכולים לעוף בחלל בתור, הם צריכים ספינת מחקר לפלנטה הזאת, בשביל לראות מה יתרחש פה. מה יתרחש? הם הגיעו למערכת השמש, הגיעו לירח, הסתתרו מאחריו, אחר כך שלחו ספינות פנימיות, הם קוראים לזה. הם שלחו ספינה אחת, ולבדוק מה קורה בכדור הארץ עם ניסוי שלהם? שהם התחילו זה לפני... לא ניסוי, זה לא ניסוי. הם ציפחו אותנו. קרה להם תקלה בזמן שהם... אוקיי, שהם הגיעו לשלהי כדור הארץ, הספינה שהם הגיעו איתה, הם התפצלו לשתי ספינות, אחד תבדוק חצי כדור צפוני ואחד דרומי. זה היה תוכנית. משהו קרה בזמן ההתפצלות, וספינה אחת מצאה את עצמה ביום רביעי, וספינה אחת מצאה את עצמה ביום שלישי. הם לא יכולים להיפגש. הם לא יכולים להיפגש. אתה מבין?
משהו קרה בזמנים שלהם, ובהפרש של 24 שעות היו באותו מקום. ככה אני מבין מזה. עכשיו, איך בכלל הם מוצאים אותנו? הם מוצאים אותנו מהחלל. הם חשים את מה שיש. הם יכולים למצוא צאצאים שיש בהם יותר השבחה וכאלה שפחות השבחה. מרגישים אותנו. הם למעשה היו צריכים לעשות מיפוי של כל האנושות. ספינה אחת בחצי הצפוני, אחד בדרומי, כל זה מהחלל. אבל מאחר שספינה אחת נמצאת בהפרש של 24 שעות, והם צריכים להתאחד ולחזור לחללית שלהם, הם לא יכולים להתאחד. רק אם הם מתאחדים ביחד לספינה בחזרה, אז הם יכולים לחזור לחלליתיים שלהם. וכל זה הוא מספר לך ולוורד. וכל פרשה של הנחיתות פה, הם חיפשו אחד לשני וכל מיני מכשירים שהטמינו כאן, בשביל לנסות למצוא איזה קשר בין שתי החלליות. זו הסיבה שהם היו פה. של למעלה מ30 נחיתות פה. קשה להבין. כן, זה נשמע מאוד מוזר. קשה להבין. לא שכל הדברים פה לא מוזרים, כן, זה הכל. איך קופצים מיום ליום או דברים כאלה, אבל הם באו לצורכי מחקר. אז זה היה... זה הסיבה שהם הגיעו לכדור הארץ והתעכבו כאן יותר מדי בקדימה. כי היו צריכים תוך יום-יומיים לסיים את כל העסק. אבל חיפשו דרך לחבור את שתי החלליות ביחד. ואז בסוף הם מצאו. ובגלל זה נגמר? נגמר הסיפור פה בקדימה? כן, כי זה עניין של כמה זמן היה פה? זה 5-6 שנים של פעילות? לא, מ-93, מ-92 עד 96. פעילות רצופה. אוקיי. ואחר כך, היה ב-96 פעם אחרונה, אחר כך ב-98, ואחר כך בשנות ה-2000, המאוחרות. עוד פעילות? פעילות האחרונה זה ב-2020. מה היה ב-2020? עוד פעם חשתי אינפנדיישן. הגעתי למקום שידוע כמקום ששם הם מופיעים ונעלמים. רק מתוך ספקולציות, אבל זה נכון. יש שם מקום שאנחנו קוראים לו הפורטל. זה קצה של חור תולעת. הם היו נכנסים לכדור הארץ בשביל להאיץ, בשבילם זה היה מאיץ. יוצאים מצד שני, תוך אלפית השנייה, וממשיכים הלאה ברחבי היחום. זה תחנת רכבת. יש את זה בהרבה מאוד פלנטות. חורי תולעת. חורי תולעת הם לא באוויר, הם בפלנטות. ואיך אתה יודע על זה? כן. ממגרש נוסף. זאת אומרת, מישהו מהאישיות האלה סיפר לך את זה? כן. ואני בהתחלה הייתי בטוח שאני השומר שמה. כי כל פעם כשאני מגיע לשם יש תנועה. עד שהבנתי שזה רק השרידים של אותם גרמו לי להרגיש כל פעם שיש משהו. אבל בסוף היה כל כך הרבה שמעתי שעשו מה שהם רוצים. די, נמאס לי. המקום קיים, אני מניח שיש פעילויות, מדי פעם אני חש, אני לא יכול להתנייע ולהגיע. אז הפסקתי להתייחס לזה, מה לעשות? אז המקום הזה שיש בו... הוא קיים. חור תולעת, זה פה בקדימה? פורטל. פורטל. זה בשדות שלנו, ביערות שלנו. ומשם יש לי, תביא לי את הטלפון, משם יש לי צילום אחרון של כלי, ברור מאוד. אוקיי. ניקח לך את כל הצילומים. בשנת 2000. בשנת 2000. אוקיי, ועכשיו מה, קורה שם משהו? לאחרונה? מדי פעם לוקחים אותי לשם. פעם אחרונה הייתי לפני כמה חודשים. מה זאת אומרת לוקחים אותך? מי לוקח? חברים. אוקיי.
יכול להיות שיש, יכול להיות שלא, יכול להיות שאיבדתי את זה, אני לא יודע. אבל הייתי חש ממש כל 10 ימים פה בקדימה, והמברק הלך והתרחב, נגמר. היו אירועים שאני יכול להרחיב, אבל אלה האירועים העיקריים. אוקיי. ומתי הצטרפת למופון, או הקמת את מופון ישראל? הייתי מן המייסדים בהתחלה, לפני 3 שנים. לפני 3 שנים. לפני 3 שנים מופון כמה? מופון ישראל כמה? כן, מופון ישראל. אוקיי. יצאנו קשר עם מופון העולמית, וקיבלנו את הזיכיון, אפשר לחשוב. כן. אבל הזכות להוציא משם חומרים, מה שאנחנו רוצים. ולפרסם, כמובן. אז זו הזכות היחידה, אנחנו לא... זה לא בתשלום. כן. אוקיי, אז שלחת אותי בהפסקה שעשינו להביא אבן מהחדר הסודי שלך, בסטודיו למטה. אז בוא תראה את זה למצלמה ותסביר לנו מה זה. זאת אבן כסופה. כן. לא ברור היה לנו מה היא, עשתה כל מיני תופעות מוזרות. יש לך שם הרבה כאלה. עכשיו דלי מלא. בכל אתר היה לפחות אבן אחת כזאת. אוקיי. ויש בגדולים מכזה ועד כזה. בזמנו לא הצלחנו, או לא מצאנו מי שישתף פעולה איתנו, ויעשה לנו אנליזה. אנליזה, נכון. עד שהצלחתי למצוא מישהו במכון ויצמן. אוקיי. לפני 3 שנים. שזה המקצוע שלו. פרופסור. והוא עשה אנליזה, אני אשלח לך את התוצאות. הוא גם מדבר על זה בווידאו. נהדר. מה שמו? ג'רי טוני. ג'רי טוני? He's American. אוקיי. ג'רי טוני. והוא עובד במכון ויצמן. הוא כבר פנסיונר, אוקיי. אבל הוא פרופסור להנדסת חומרים. אוקיי. שזה בדיוק, ומתעניין בנושא הזה, הוא בא, שמע עליי, בא לצלם, בדיוק כמוך, ואז נתתי לו חתיכה זהירה, למה לא הצלחנו לבדוק? נתחיל בזה. אוקיי. אני רציתי לבדוק את האיזוטופים, אם יש איזוטופים שלא נמצאים פה, so it's not from here. רציתי לבדוק כל מיני דברים נוספים. מצאתי שיתוף פעולה עם המעבדה של המשרד לאיכות הסביבה. הם לקחו אבן יותר קטנה, והקריבו אותו למיקרוסקופ אלקטרוני. ברגע שזה התקרב למיקרוסקופ האלקטרוני, הוא שותק. בדקו אותו, יצא מקליברציה. אלקטרוני. 4 פעמים, כל קיום כזה עולה 24,000 שקל. סטופ, לא מוכנים יותר. היה עוד מקום. בטכניון, ברגע שזה מתקרב לציוד אלקטרוני, הוא מפסיק, משתק את הציוד. כאילו הוא אומר, don't touch, stop. בוודאי. ואז מצאתי מישהו במכון ויצמן, אמרתי לו, אתה מוציא את כל הציוד האנלוגי, הוא עובד רק עם ציוד אנלוגי ישן, ונעשה את כל הבדיקות, הוא הסכים. והצליח. ציוד אנלוגי הוא לא משתק. כאילו הוא אומר, עד לכאן. התוצאה הסופית הוא אמר לי, he's American, הוא אומר לי, it's not from here, it's impossible. המבנה של האבן לא... מבחינה המורכבות שלו, המבנה, האיזוטופים שלו, הכל אומר לי, זה לא יכול להיות כדור ארץ, סופית, זה לפני 3 שנים. אני אשלח לך את הוידאו שלו. בשמחה. שהוא מדבר. אני אשמח. את האנליזה עצמה,
שמה תבין מזה? וזה חשוב מאוד. עכשיו, למה? למה זה פה? בכל אתר היה איזה אבן. מה, זה שירית, זה פלטה שלהם? אתה מבין? אתה יודע או שאתה שואל? אני עדיין שואל, עדיין שואלים. הסברה שלי, שזה כמו אבן הרוזטה. עד שלא הצליחו לפנח את אבן הרוזטה במצרים, לא ידעו את שפת החרטומים, את ההוליגרפים. ברגע שהצליחו לפנח בעזרת עין הרוזטה, אתה מכיר את הפרשה? לא מספיק טוב לצערי. זה מצבה שכתוב בזה גם ביוונית עתיקה וגם בכתב החרטומים. בעזרת היוונית העתיקה הם הצליחו להבין את הכתב של ההוליגרפים, היום יודעים. מבחינתי זאת אבן הרוזטה, אז אנחנו נפנח אותו, לא רק מבחינת המורכבות, אלא תפקוד, כל מיני דברים נוספים. איך הוא משתק מכשירים? משתק מכשירים, שהוא רוצה. נכון. הוא אומר, אל תתקרבו אליי. כן, אתה רואה את סקינווקר רנץ'? אתה עוקב אחרי מה שקורה שם? סקינווקר רנץ', החווה ביוטה. כן. שזה מה שקורה שם, כל פעם שהם מנסים עם מכשירים להתקרב, או המכשירים שלהם משתתקים או משתגעים. כן. וזה עשה תופעות. הם לא הסכימו יותר לנסות באיכות הסביבה, מעבדה של איכות הסביבה. לא הסכים. עלה להם יותר מ-100,000 שקל לתקן את המכשירים. אבל אתה אומר שהפרופסור מג'רי טורני. ג'רי. כן בדק, ואומר שזה לא מפה. הוא איש מדע. כן. והוא פעל לפי ההנחיות שלי רק עם ציוד אנלוגי. כן. והוא גם פרס את זה, חתך אותו. ואתה חותך את זה רק עם אבל יהלום. לא מסור אחר. והוא הצליח לפרוס את זה. בצילומים, במיקרוסקופ הגדלה גדולה מאוד של החתיכה, מסתכלים על זה, אתה רואה גלקסיה. כאילו שאתה מסתכל צילומים של גלקסיות. נקודות זרות כאלה. יש לך את הצילומים האלה? אני אשלח לך את הכל. אתה רואה את הפרצוף שלך, אתה מבין? יש כל כך הרבה תעלומות. אני פשוט שואל את עצמי לרגע אם אני בסימולציה, אם המפעילים שלי השתגעו, אם אני חולם, זה אמיתי. תראה, אנחנו נפנח את זה. ניסיתי לשים אחד ליד השני כמו בפאזל, אולי לא הצלחתי למצוא איזשהו, אבל אם אני אומר לך, כן, אם נפנח את זה, תהיה דרכנו לכוכבים פתוחה. נראה מעניין, מוזר. טוב, אנחנו נצלם את זה אחר כך. זה יותר חד מיהלום, יותר קשה מיהלום. וואו. זה קודם כל, אתה שם על זה חתיכת קרח, הוא נומס מיד. תשים קרח בצלחת, הוא עומד. זה מיד נומס הקרח. כאילו שהוא שואב את הקרח בפנים, הוא נומס. אם תביא אביה גדולה, נעשה לך ניסיון. אוקיי. נפתח את המקרר ותוכל לצלם איך הקרח. אוקיי, נעשה את זה, שנסיים את השיחה. טוב, בוא נחזור קצת, אני לא מאמין שאני אומר את זה, אבל בוא נחזור קצת לקרקע. כן, בבקשה, למחוזות קצת יותר, כי המוח שלי כבר נהיה דייסה. כן. אז אני מניח שגם מי שיראה את זה יצטרך לרגע. אז בוא נדבר רגע קצת על מופון, על מתי התחלתם, מה המטרות שלכם, מה הפעילות. יש איש בשם טל עקרוני, שיום אחד הוא פנה אליי, הוא אומר, בדיוק הייתי אחרי ההרצאה, נתתי הרצאות. הוא אומר, תשמע, צריך לעשות עם זה משהו. יותר למסד את כל העסק הזה. אני מתקשר למופון ואני רוצה לבדוק אם אפשר להיות הסניף שלהם, כי מופון זה משהו עולמי. עולמי, כן. זה מה שנעשה. קיבלנו אחרי זמן קצר בלבד, הם נתנו כל מיני הנחיות לביצוע. וזה בוצע, ואז אנחנו הפכנו להיות עמותה.
עמותה רשומה. כן. ואנחנו סניף של מופעל העולמית. יש לנו זכאות מלאה לכל החומרים שם, ואם היה לי יכולת, הייתי יכול עכשיו לטוס לארצות הברית. ומה המטרה של העמותה? המטרה של העמותה זה לחקור את הנושא, ולהביא לידיעת הציבור את כל הנושא הזה. ועל זה בדיוק רציתי לדבר איתך. כן. לגבי חיים אשד, אני מניח שאתה יודע, ומי שלא יודע מהצופים בבית, חיים אשד היה מקים תוכנית החלל הישראלית בעצם, נכון? כן. פרופסור חיים אשד, נכון, והוא בראיון מאוד מפורסם שהוא נתן, שאגב מצטטים אותו בכל העולם, גופולוגים בכל העולם. כן, כן. חיים אשד, חיים אשד. חיים אשד. זה שם מאוד שגור. כן, כן. על שפתותיהם של כל היופולוגים בעולם, כי הוא אמר שאנחנו עשינו הסכם, ממשלת ארצות הברית עשתה הסכם עם הפדרציה הגלקטית, ושיש לנו בסיסים במאדים ובירח, שאסטרונאוטים אמריקאים, ובני אדם נמצאים ביחד עם החייזרים שם, ושטראמפ יודע מזה. כן, עשה מזה דבר גדול. מה דעתך? הוא דובר אמת? הוא דובר אמת? אתה שואל או אומר? זה אמיתי לדעתך? תראה, אני מאמין במה שאני רואה. אז אתה לא יודע. לא יודע. לא יודע. אוקיי, fair enough. fair enough. מה שאני רואה, אני חוקר את הנושא הזה, אבל... כן. תראה, כשאני שמעתי את זה בזמנו, חשבתי כן. כמו כולם שהוא משוגע, או שירד מהפסים, או שלא ברור כאילו למה הוא אמר את מה שהוא אמר, אבל עכשיו, אחרי שאני כבר יותר משנה בתוך מחילת הארנב עמוק, אני כבר, בוא נגיד כזה דבר, אני כבר לא מאמין לכלום, אני כל דבר אני אומר יכול להיות, הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. כי באמת עכשיו חלה כל כך התפתחות גדולה בתחום של יופולוגי. עד כמה אתה עוקב אחרי כל מה שקורה בעולם כרגע? אחרי השימועים בקונגרס האמריקאי, דיוויד גראש שיצא החוצה, ג'ייק ברבר, אתה עוקב אחרי כל זה? כן, אני מכיר את ג'ייק ברבר וסקאי וואצ'ר, אתה מכיר? כן, כן. אוקיי, אז... תראה, אני עצמי הייתי קשור גם לתוכנית החלל, הם היו לנו שיתופי פעולה בנושא של מחקר, ונתתי להם כל מיני רעיונות, אבל בשבילי 1 ועוד 1 זה 2, זה לא מספר אחר. ולכן, שבאים אליי עם כל מיני, קשה לי להגיד. אוקיי. אבל יש התפתחויות האחרונה, בשנים האחרונות, זה יותר חשיפה של דברים שהיו. נכון. יותר פתיחות לנושא הזה. אבל זה לא רק חשיפה של דברים שהיו, יש גם הרבה יותר פעילות. מה שהיה בניו ג'רזי. כן. הדרונס בניו ג'רזי, האורבס שמופיעים עכשיו בכל מקום בעולם ואנשים מצלמים. כן. אתה חושב שזה יותר פעילות או שזה פשוט על אנשים יש יותר מודעות? יותר פתיחות לעניין, ואז אמצעי התקשורת יותר מוכנים, או ברשתות חברתיות מוכנים יותר אנשים יותר מוכנים לחשוף. אתה מבין? כי זה היה. הנה, לפני כמה שנים אני התעוררתי בלילה, אני יושן כביום מבולדי. הלכתי למטבח לשתות משהו, אני רואה, אוקיי, ואז אני רואה משהו בחוץ, אני מסתכל, גוף משולש. מרחף לי איתו מעל הבית ומתרחק. תפסתי את הסמארטפון ויצאתי ככה לרחוב. אם מישהו תופס אותי, נגיד מפורש ערום. ערום, כן, הבנתי. אבל זה, הצלחתי לצלם, אני אשלח לך. אוקיי. משהו מדהים. קוראים דברים. נכון. מדוע עדיין קדימה זה מוקד משיכה. מוקד משיכה. אתה מבין? אתה יודע, יש בעצם שתי תופעות שהיופולוגים חובבי התחום מחכים להם. אחד זה disclosure, גילוי של הממשלה, כן. שתבוא ותודה כן. שיש ברשותם כלים ויש ברשותם גופות,
כן. ואולי גם דיוויד גרש רמז לזה שיש הסכמים שנעשו עם החייזרים על ידי ממשלות מסוימות. ויש את זה, ויש את השאלה הגדולה, האם הם באמת... בדיוק. ייצרו איתנו קשר. בדיוק. איפה אתה עומד? מה דעתך על כל זה? עוד פעם, היה לי איזשהו מפגש. לפני כן, לא האמנתי. ראיתי כלים ולא האמנתי. אמרתי, לא יכול להיות. היה פרשה ב-68 ואחר כך, עדיין לא האמנתי. זה לא יכול להיות. המוח מסרב לעכל. אבל ברגע שהיה לי את המפגש הראשון, ושני גם כן, אז זה היה בשבילי נקודת תפנית. למרות שעד שלא היה לי מפגש שאמרו מה הם מחפשים כאן, לא ידעתי כלום. שום דבר. ומעבר למה שהם אמרו לא לעומק מה הם מחפשים כאן, אז כרגע הכל תלומה. אנשים עושים C5. זה עוזר? מישהו ב-C5 הצליח לראות משהו? אומרים שכן. אומרים. האנשים שיוצאים עם סטיבן גריר אומרים שלחלוטין... בסדר. פה בארץ עדיין לא. לא? עדיין לא. יש קבוצות. יש קבוצת דרום, יש קבוצת מרכז, יש קבוצת צפון, ויש קבוצה של כולם ב-C5. והיא מאורגנת ויוצאים לשטח. אנחנו עשינו C5, קבוצה קטנה, של 5 או 6, באותו שטח שהיה את העיריות עם המסוקים, ושם יש לי צילומים של כלי שנוחץ. הם לא ראו את זה, רק אני ראיתי את זה. למה? אתה מבין? גם פה יש שאלה. בזמן אמת, אני מסתכל והם לא רואים כלום. עכשיו, אתה סיפרת לי מהתקשורת שהייתה לך עם הישות אור שהתגלמה כבן אדם. כן. שמדובר בגזע ספציפי, שלפני 60,000 שנה הנדס אותנו גנטית. יש לפי הרבה עדויות, יותר מגזע אחד של נכון. חייזרים שנמצא נכון. פה ומתערבב איתנו ויוצר נכון. איתנו מגע. נכון. יש עדויות, עדיין אין, לפחות מה שאני יודע שאין אינפורמציה מה הם עושים פה. ראו אותם, רואים את הכלים שלהם, ראו אותם, צילמו אותם, עדיין לא... אתה תגיד לי, פורסם אינפורמציה, מה הם מחפשים פה? יש תיאוריות. יש תיאוריות, אבל אתה מבין? כן. מה, הם נפגשו עם טראמפ, עם השם ממשל, שאני רוצה דוח. אני רוצה דוח. מה הם מחפשים? אז אתה מהבחינה הזאת כמונו. יותר שאלות מתשובות. עדיין. למרות שאני בתחום, אני עדיין שואל. אבל אמרת שאתה תוכל להגיד לי מאיזה כוכב הם מגיעים, אלה שדיברו איתך. זה כתוב לי באיזשהו מקום, לא התכוננתי. בסדר. זה כתוב. נחזור לזה. אז בסדר, מספר הקטלוגי הוא אמר לי. לא שם. אז רק כדי שאני אבין בוודאות, שהבנתי מה אתה אומר. כן. לפני 60,000 שנה הם באו לפה 60 עד 40,000 שנה. והנדסו אותנו והם גנטית? הנדסו אותנו למעשה מאדם ניאנדרטלי להומו ספיאנס. אוקיי. אם אתה מבין למה אני מתכוון. כן, וזה בעצם מה שהם עושים פה זה... כן, עכשיו הם נקראים ואמרו עוד לפני 2000 שנה, האיסאים קראו להם בני האור. אז הם אנשים וגרשו עם האיסאים. אתה מבין? הם נקראים כאן בני האור. אז אין עדות של האיסאים, אולי אני לא מכיר, שנפגשו עם חזרים, אולי מלאכים. אתה מבין? אי אפשר לדעת. הם נקראים בני האור. איסיים אמרת? האיסיים, כן.
ההיסאים אומרים שיש בני אור, זה הם. אז איך היה הקשר ביניהם? וזה הכדורי אור שאנחנו רואים, האורבס, זה המפורסמים נראה שרואים בכל ממש מקום? כמו בגודל של אשכולית, כן. מאור, כדור אור. הם אנרגיה, הם גופי אנרגיה, הם כבר נטשו את הגוף הפיזיולוגי שלהם לפני מיליוני שנה. אוקיי. כברירת מחדל, היה להם אסון בפלנטה שלהם. למה הם הפכו אותנו להומו ספיאנס? בשביל מה? להומו ספיאנס? כן. חלק רצו לחבוק מהאחזה הקולקטיבית של מוח על אחד ענקי. קבוצה קטנה מאוד, ביקשו את נחלת הכלל והם הסכימו, והם הלכו והפכו כאן להומו ספיאנס. כולנו צאצאים שלהם. כולנו צאצאים שלהם. אז יש כאלה שיש להם יותר תכונות של חשיבה מאחרים, כאלה שמסוגלים לקלוט יותר כשמתקרבים, זה משתנה. אז בגלל זה בעצם חלקנו, הם מתקשרים עם חלקנו? כן, בדיוק. בדיוק. זה מה שאני הבנתי. אוקיי. וואו. אז עדיין יש אותם בתור ישויות אור, אבל אנחנו... ברובנו יש עדיין מישהו מהם שרצה לברוח מהחביקה הקולקטיבית הזאת. והם ויתרו על 4,000 שנה של חיים. זאת אומרת שבעצם אנחנו, הגלגול הפיזי, כאילו אנחנו הגוף הפיזי של הנשמות שלהם, משהו כזה? משהו כזה, זה מה שהבנתי. קצת מזכיר לי את הסיפור של סנטולוגיה. אתה מכיר? שמי? סנטולוגיה של אלון ראברט. תזכיר לי. זה הסנטולוגים, זה כת כזאת. כן, נכון. הסיפור שלהם, של נשמות, אחרי מלחמה אינטרגלקטית, זינו, כל הסיפור הזה, זה קצת דומה. הם דאגו שנהפוך לאדם נבון במקום איזה... זה הכל. טוב. מה שאני יודע, מה שאני הבנתי. דן, זו הייתה שיחה ממש מרתקת. כן. תודה רבה לך. בבקשה. יש עוד משהו שאתה רוצה... אני פתוח עוד. יש עוד משהו שאתה רוצה, שנראה לך חשוב? יש כל כך הרבה, נעזוב את זה לפעם הזה. אוקיי. אז אני באמת מאוד מעריך את האירוח ואת הזמן שלך. בסדר. ואת הפתיחות. דווקא, גרמת לי להעביר את הזמן. כן, נהדר. וכן, אני עכשיו מחכה לקבל ממך את כל החומרים, אני אוסיף אותם. כן, אני אעשה איזה עבודת איסוף. וזהו. ושיהיה לך אחלה שבוע, ותודה רבה. אז אני רוצה להגיד לך עוד פעם, יש איזו נקודה של כנראה מלמעלה, שגורמת לאנשים פתאום להתחיל לשתוק, ולא מעט. נכון. וזה לא ברור לי מדוע ומי. אתה יודע משהו, בעצם לפני שאנחנו מסיימים, רציתי לשאול אותך על זה, אתה אומר שלממשלת ישראל ובצה"ל יש יחידות שמתעסקות בנושא. כן. מה אתה יודע על זה? בחיל אוויר, ואתה מכיר את חיל אוויר? מכיר. אז כל טייס יש לו טופס שהוא חייב למלות אם יש לו התקלות. עם אב"ם? עם אב"ם. יש טופס? יש טופס. אוקיי. לך נמצא אותו. סודי ביותר, אבל קיים. אוקיי. ישנה יחידה שאני פגשתי את אנשיה, בבסיס פלמחים, קיומה העיקרי מתבסס על חקירות בנושא הזה. חקירת הטייסים, בדיקה, חומרים והכל, וגם אם יש בשטח, אז הם בודקים מה קרה. פגשתי אותם, ויש עוד פרשייה, אני לא רוצה לדבר על זה, זה מחוץ לפריים, ופגשתי אנשים, אני קורא להם אנשים בשחור, ממש בדיוק אותו דבר.
כן, אתה לא הראשון שמדבר על זה. פה בארץ. פה בארץ. פה בארץ, כן. והם ישראלים? הם ישראלים, כן. ישראלים. מה אתה חושב, שזה ארגון עולמי? של אנשים בשחור? אני לא יודע. אני לא יודע. את הדבר הזה שאתה לא יכול להגיד לי מול המצלמות, תוכל להגיד לי בלי המצלמות? אני אגיד לך, בוא, אולי נדון לדבר על זה אולי. אוקיי. אתה מבין? כי זה דברים משונים. ואתה חושב שלממשלת ישראל או לגופים בצבא הישראלי אני לא יודע, יש אולי זה כלים? האו"ם? לא יודע. לא יודע מי אחראי לכל העסק הזה. יש לי חבר שהוא היה מוקם, איך אומרים מוקם? מפעיל מקם. מפעיל מקם. הוא במילואים היה. והוא אמר בחיל אוויר, והוא אמר אין שבוע שלא היה להם חתימות של הבאמים עוד עצם בלתי מזוהה במסכים, אין שבוע. אז מראה כמה מקרים שיש, או היו. תראה, אנחנו יודעים הרי שהדבר ידוע ביופולוגיה, שמאוד מתעניינים בנשק אטומי, ולפי מקורות זרים לישראל יש נשק אטומי. מקורות זרים. כן. אז מן הסתם זה יכול להסביר חלק מהפעילות פה. האם זה קשור לזה או לא, זה לא ברור. לא ברור, הם גורמים לפעמים דברים, אתה זוכר, הייתה כאן לפני שנה, שהייתה אצלנו בעמוצה של מופעול, אישה שרצחה את הבן שלך, עם הרצליה, עכשיו היא בכלא. הוא היה ילד בן 6, והיא אמרה שהיא קיבלה הוראות מהם. טוב. אתה מבין, אז לך תדע. כן. אבל התוצאה מחרידה. נכון. מחרידה. אז אני מניח שזה אנשים שלא בדיוק, כן. לא בדיוק, אבל יש תופעות, יש תופעות. אוקיי. בנימה זו נגמר בינתיים. נסיים. נגרם בינתיים. תודה רבה. על לא דבר, בבקשה.